שלום, היום אנחנו נכין מרק סלק עם ירקות ובתוספת בשר. הבשר שאנחנו בוחרים היום זה בשר של חזה עוף שחתכנו לקוביות. יש לנו פה שתי סלקים שאנחנו נקלוף ונגרד לפומפייה, שני גזרים שגם נקלוף ונגרד אותם, גם עם פומפייה. אנחנו ניקח עגבנייה, אנחנו נקטום את השורש בפנים, נוציא, נעשה X ונחלוט אותה במים, שנוכל לקלף אותה מהקליפה עצמה. לאחר שנקלוף אותה מהקליפה, נקצוץ אותה לקוביות. חצי כרוב קטן, בין בצל לבצל וחצי לקוביות, שתי שיני שום שנקטוש אותם, כף של חומץ בין יין לבן, אפשר להשתמש גם בין יין אדום, הוא רק יותר מתקתק. ניקח בין 2 ל3 עלי דפנה, מלח פלפל. אנחנו כרגע מעדים את הבצל ללא מים. אנחנו הלהטנו את הסיר. עדיף להשתמש בסיר קרמי עם ציפוי לא דביק. ואנחנו מצפצפים מעט מים. ואנחנו ניתן לבצל לעלות את עצמו, נכסה את הסיר. כפי שאתם רואים, הבצל כבר שינה גוון, צבע. במתכון יש שתי שינוי שום, אני מוסיף שן אחת בקטישה אחת, קודם כל, כדי לקבל קודם כל טיפת טעם של השום יחד עם הבצל. ואני מוסיף עוד מים. ואני עכשיו יכול להוסיף את העוף שיצלה ויסגר. לאחר מכן אני כבר אוסיף את הגזר ואת הסלק. המטרה שלי להגיע לגוון של הבצל הוא להפריש את הסוכר שלו, את הטעמים. א', הוא ייתן טעם הרבה יותר כבד ועמוק. וכפי שאתם רואים, לא השתמשנו בכלל בשמן. המטרה שלנו זה להשתמש באידוי דרך תוספת של מים כל פעם, ולקבל את אותו גוון ואותו טעם עמוק של הבצל. אני כל הזמן מערבב את הבשר, את העוף, כדי שיסגר, שבזמן הבישול העוף לא יתייבש בתוך הנוזל עצמו. אנחנו נשאיר את זה מספר רגעים, נמיקסר, שיסגר, ונשוב אליו עוד דקונת. כפי שאתם רואים, גם העוף הפריש את הנוזלים, והוא נסגר. אני מוסיף את העגבניות ואת סלק. דרך אגב, סלקים, כדאי לבחור את הסלקים הבינוניים, קטנטנים, לא קטנים מדי, אבל קטנים, כשהמטרה היא לקבל מהם את רכות שלא יהיו סיביים מדי, וגם הם יהיו רכים. גם בבישול, זמן הבישול שלהם הוא קצר יותר, קל לעבוד איתם. אוקיי? כרגע מה שעושים זה את המים. אני מכסה במים כמעט עד הסוף. אני מוסיף 2-3, שניים קטנים קצת. מי שלא אוהב שהעלי דפנה נמצאים אצלו במרק, יכול לשים אותם בשקיק של בד, לקשור אותו ולשים אותו בפנים. אפשר להוסיף לשקיק הזה גם עוד חומרי טעם אחרים, כמו למשל פלפל אנגלי, או חתיכת ציפורן, או מקל קינמון קטן, כל הסוגי תבלין האלה. כרגע ניתן למרק לרתוח ונשוב אליו.
אוקיי, לאחר שהמרק שלנו רותח והוא ביבע כאיזה רבע שעה 20 דקות, אנחנו יכולים לראות שממש הירקות קצת התחילו להינמס. בשלב הזה, מה שאני עושה, אני מוסיף את הכרוב, אני קצצתי אותו דק, שערות, מוסיף אותו פנימה, ומתחיל קצת להמליח ולפלפל, ונותן לזה לרתוח. ועכשיו אני עוזב אותו עד שיורתח, ואני אחזור אליו. אוקיי, מה שאני אעשה כרגע, אני מוסיף את השום הקטוש אל המרק. יש לי פה כבר שן אחת בפנים, אני מוסיף את השן השנייה כדי לעלות חזרה את טעם השום, מערבב. המרק הוא כבד, הוא סמיך, המטרה שלי זה לבדוק גם את הסמיכות לאחר שהכרוב נמס פנימה, ולהוסיף חומץ. אני מוסיף חומץ לפי הטעם, או כף למרק, או בערך כפית וחצי לפי הטעם, לבדוק את זה בסוף. לאחר שהוא מוכן והוא רותח והכל נמס, אני בודק אם צריך להוסיף עוד טיפה חמיצות של החומץ. כרגע ניתן לו להינמס, סוגר את המכסה, וניתן לו לרתוח שוב חזרה. אוקיי, אנחנו הוספנו לפה כבר את הפטרוזיליה בסוף, השלמנו טעמים. כפי שאתם רואים, המרק הוא סמיך, ממש אדמדם. הוא מוכן להגשה. כפי שאפשר לראות, את הבשר בפנים, קוביות ממש קיבל את הצבע האדמדם של הסלק, ומוכן לאכילה בתיאבון. והנה בצלחת, יש לנו את מרק סלק עם עוף, אדמדם, טעים להפליא. יש אפשרות להוסיף או להחליף את העוף בבשר הודו, בבשר חזה הודו, וגם הטעם הוא יהיה נהדר בתיאבון.